בואו להכיר מקרוב את המכונה המשוכללת ביותר בעולם. הגוף שלכם. מוזיאון הרפואה החדש בחדרה מזמין אתכם לחוויה ייחודית. קפיצה לתוך גוף האדם והיכרות עם שיטות הרפואה המתקדמות ביותר. כמה פעימות פעם הלב שלכם עד היום? האם ניתן להזיז חפצים בכוח המחשבה? כמה שרירים מפעילים את כף היד? מה גורם לנו להיות חולים? מהו שטח הפנים של הריאות? כמה מידע מכיל כל תא בגופנו? סקרנים? רוצים לדעת עוד? כל התשובות ועוד רבות נוספות במוזיאון הרפואה החדש והיחיד בישראל. טכנודה חדרה, קפיצה לתוך גוף האדם.